קנינו מגרש הכי מטורף במדינת ישראל. זה היה אחד מתוך 20 שמות. פה יהיה הריביירה, וכאן יעבור הנמל וזה. בוא'נה, זה לא קיים. זה האבולוציה של הבית, לשם הבית הולך. אריאל ברנסון הגדול יושב פה מולי בפוסטקאסט. אני לא בטוח שהצופים שלנו מבינים מה קרה פה היום, אריאל. קודם כל אתה יפה תואר, חוץ מזה אתה מוכשר, חוץ מזה שאנחנו כמה שנים ביחד, אתה יודע? מ-2007. נכון, אז זה הרבה זמן. ובכל זאת, אנחנו עוד מגששים ועוד מרשים לעצמנו לריב כאילו התכרנו אתמול. לגמרי. אז אתה יודע מה? המריבות שלנו זה ההצלחה שלנו. חד משמעית. אם לא נריב, לא נצליח. אני חושב שזה יצא לזוגיות, ויש לעשות פוסטקאסט בנושא בכל מקרה. חד משמעית. תשמע, אריאל, אנחנו היום מדברים על משהו מרגש, ואולי על הפרויקט הכי מטורף שנעשה בארץ, ואנחנו שואפים שהוא יהיה גם ברמה העולמית, זה לא סוד, אנחנו מדברים על זה כל הזמן. יש לי כל כך הרבה מה לדבר איתך, יאללה. אני רוצה להתחיל רגע מההתחלה. יאללה. הרגע הזה שאני אומר לך, אריאל, תקשיב טוב, קנינו מגרש הכי מטורף במדינת ישראל, על הריביירה, עליו תכננו את הדבר הזה שהיית שותף גם לתהליך עצמו, יש לו מגדל ויש לו בניינים מרקמיים. בתוך הדבר הזה אנחנו מתכוונים לעשות איזשהו, איך נקרא לזה, קלאב כזה, שבעצם כל קומת הקרקע שלו הולכת לכלול איזשהו פארק שעשועים למבוגרים, שכולל טירוף חושים של בריכות שחייה, וחדרי כושר, וחדר דירקטוריון, אריאל, לדבר הזה צריך לעשות אריזה, זה צריך להיות כל כך מסעיר, שאפשר יהיה לעשות מותג אופנה מהדבר. איך ניגשים לכזה דבר? No pressure. No pressure at all. וזה בינלאומי, וזה בכל השפות. טירוף. אז מה עושים? אנחנו עובדים כל כך הרבה שנים ביחד, שאני חושב שמה שיפה זה שאנחנו, כשזה בא, אתה ואני מסכימים על זה. נכון. וזה מדהים, זה בשנייה אחת גם. דרך אגב, זה היה אחד מתוך 20 שמות. שאנשים לא יחשבו, אנשים צריכים לחשוב שזה קל, זה בא לך, זה, אתה שולף את זה, לא? א', זה בא, בסוף היום זה בא במקלחת, זה בא בשירותים, זה בא בריצה בבוקר, זה בא מתישהו, כן? אתה זוכר את המצגת האסטרטגית הראשונה? אני יודע שאתה לא אוהב את מאחורי הקלעים. היום אני לא משאיר לך הרבה ברירה. זה כמו אורח מהבית, בלתי צפוי. אתה לא תאמין לכל הבא שאני מראה לך. אני הבאתי לך את המצגת המקורית. ואני, תסתכל, זאת איזו הדמיה ישנה. תעשה לי טובה, אני צריך טיול קצר, אני צריך לדעת, הרי אנחנו יודעים שקוראים לפרויקט הזה ריינבו. איך זה נולד הדבר הזה, אם אתה יכול לתת לנו איזה 2-3 כזה, את ה-behind the scenes האמיתי של אריזה ומיתוג כזה. תראו, אני אגיד לכם, בסוף, השם הוא צריך להיות כמו המרכיב הזה, ה-DNA, כן? הוא צריך להיות החוליה הכי פשוטה והכי קטנה, של משהו שהוא ענקי, אבל בתוך השם אתה צריך לתמצת את כל החוויה. עכשיו, אנחנו בעסקי החשק, נכון? ממש ככה. אנחנו מייצרים... אנחנו מוכרים מסטיק רענן. אנחנו מייצרים חשק, ואנחנו מוכרים את זה דרך סיפורים. זאת אומרת, אנחנו סטורי טלרס, והסטורים באמת מתקיימים. דרך אגב, אחד מהדברים שאנחנו פיתחנו בשנים האחרונות, זה שאנחנו אשכרה בונים מוצר ומותג ביחד. לא קודם בונים מוצר ואחר כך מותג, אלא אנחנו בונים את המוצר ואת המותג תוך כדי. אתה יודע, אני אגיד משהו שכבר קרה. כשאנחנו עשינו את מידטאון ביחד, אז אנחנו אמרנו, אנחנו לא רוצים לתת שם של בניין, אנחנו רוצים לתת את כל הסטריפ. אנחנו רוצים שכל מי שיבוא, הוא יהיה במידטאון. שיבוא בן אדם, יזם גדול ומוכשר, ויאלץ להגיד שהוא במידטאון, אפילו שהוא לא מידטאון. אז קודם כל זה אפשרי. אם אתה נותן אמת לאנשים, אתה לא יכול לספר בלופים, אז אתה נותן אמת, אתה אומר, הנה, עשיתי פרויקט שהוא מידטאון, עשיתי פרויקט שהוא בלו, שהוא מתאר את הים, והוא מספר על הכחול. כל פעם אנחנו מנסים להביא איזשהו קטע אחר. מה היה פה? פה, אני חושב שאנחנו רצינו במילה אחת לתאר את החוויה הזאת, שאתה ואני מפתחים, שקוראים לה ריזורט ליבינג. שזה בגדול, ההבנה שהחיים האלו קצרים מאוד, ואנחנו עושים, בוא נגיד, הברי מזל בינינו, עושים כמה חופשות בשנה, ואנחנו פתאום מגיעים למסקנה שאנחנו רוצים שכל יום יהיה חופשה. וכשנופל לך הסימון הזה ואתה אומר, בונה, זה האבולוציה של הבית, לשם הבית הולך. זאת אומרת, הבית הולך לא רק לגג
ואש וחשמל וכל מה שיש לנו, אלא גם המקום שאני יכול to relax וליהנות, ואפילו אולי לא לטוס לחו"ל, להישאר בבית וכאילו ליהנות מזה. אז אתה מחפש את התמצית, בעצם את המילה האחת שמתארת את הדבר הזה, ותהליך של ניימינג הוא תהליך מלחיץ. דרך אגב, יש עכשיו טרנד כזה שמבקשים מ-GPT, לתת רעיונות לשמות, אני כבר מודיע לך, אל תספר את זה, חבר. אני כבר מודיע לך, אל תגלה את זה לשוק שלו. שהמוח האנושי חזק יותר, כי ה-GPT לא מבין אסוציאציות תרבותיות, הוא לא מבין שאני אוהב את הרולינג סטונס, והוא לא מבין שאני אוהב איזה שעון מסוים, או איזה חופשה מסוימת, הוא לא מבין... אתה יודע שאני עומד לחשוף את השקף הזה עכשיו. אתה מבין את זה, אני אראה לך. קודם כל, ברוכים הבאים לעיר שראתה הכל, זה נקודת מוצא. וואי, זה הייאוש. זה הייאוש. בוא'נה, מה אפשר לעשות עם התל אביב הזאת? הכל כבר יש פה, תשמע, כל הרשתות הגדולות של המלונות הגיעו, ואנחנו רואים את התחרות שלנו. אתה זוכר שאמרנו, אנחנו מתחרים של רחוב הירקון, רחוב הכי יקר בישראל, באזור שעדיין לא קיים, צריך להגיד את זה בשקט. כן. כל התיאורים שלנו, וישבתי פה עם רפאל מקודם, ופה יהיה הריביירה, וכאן יעבור הנמל, וזה. בוא'נה, זה לא קיים, אנחנו צריכים להמציא את הדבר הזה. לגמרי. זה באמת עיר שראתה הכל, ואתה יודע מה, אנחנו אמורים להתעורר עם זיעה קרה כל בוקר, כי יש לנו חובת הוכחה שאנחנו צריכים להמציא את עצמנו, ואת התעשייה הזאת מחדש כל פעם. וזה מלחיץ, שמע, מלחיץ. לא צחוק. אז אני זוכר שאתה בא אלינו, ואתה אומר לנו, מקום שכמו שאמרת, יש בו הכל, ברוכים הבאים שלא המאזתם למה שיש לחלום, ואז אתה פותח בפנינו את הדבר הזה. המילה הזאת, א', אני שרוף על המילה הזאת כבר הרבה מאוד זמן, אני חושב עליה, היא מופיעה לי בכל מיני מקומות, אני רואה שהיא מופיעה גם למעצבים גדולים, והיא נכנסת לתוך איזה קונטקסט תרבותי מאוד מאוד חזק, ואני חושב שבסוף היום המילה הזאת מסמלת את הבלתי מושג, משהו שאתה מאוד רוצה, והוא מעבר לקשת. הוא במרחק נגיעה. אתה רוצה לשמוע מה זה בשבילי? זה מעניין שזה מה שאתה אומר. כן. אני בשבילי קשת, זה החד פעמיות של המפגש בין שמש לבין גשם. אתה מבין שכאילו, הרי זה פלא, דרך אגב, אני לא הצלחתי להבין את זה, אני מאז השם, אתה יודע, אני רוצה לדבר על זה, טוב, כל פעם אני מביא איזה מישהו, אומר, בוא תסביר לי רגע את התופעה, מה קשור, שמש גשם, ופתאום השבע צבעים המוחלטים, כאילו אף אחד לא מצליח, ולמה זה, מה זה הדבר הזה? ככה אני חושב על הפרויקט. זה הקסם הכי יפה של אלוהים. ממש ככה. זה הקסם הכי יפה של אלוהים. עכשיו אני אומר, אם אני אצליח במיוחדות, אגב, אתה מבין שמבחינת החברה, זו התחייבות אדירה, בוא'נה, אם אני אומר לך, אני מייצר לך פה איזה מפגש כזה כל יום. אבל תשמע, אני רוצה להגיד לך, שזה, כי יש לנו, בקשת, מי שלא יודע, יש 7 צבעים, ובמתחם יש 7 בניינים. אוקיי? זה היה מטורף הגילוי. תקשיב, אני תופס את עצמי, אני אומר, בוא'נה, זה יכול להיות יותר מושלם מהדבר הזה, תראה את השקף הזה שנייה אחת, תראה, זה חולני. לקי נאמבר 7 קראתם לזה. ולקי נאמבר 7. אגב, אני אתן פה. ואני נולדתי ב-1977, ו7 זה המספר מזל שלי. ואני, בלי לחשוף שמות, בוא נגיד, בעלי המניות, המרכזים, שזה הטירוף שלהם על המספר הזה, יצא לנו, היה קל לשכנע קצת לדבר הזה. ואיזה צבעים גם, תשמע, זה חגיגה. תשמע, זה צבעים מסוכנים, כי הם יכולים להיות גם ילדותיים, וצריך... אז מה עושים? למה דווקא פונט כזה? סתם תלמד את האנשים, תן שיעור קטן. דבר ראשון, עשינו ריימבו בשחור לבן, כדי להגיד, זה לא הצבע, זה הפילוסופיית חיים. אוקיי? זה לא קשור לצבע בכלל, אבל כשאתה נכנס לצבע, אתה רואה איך מותגים גדולים השתמשו בדבר הזה, וגם בקונטקסט יוקרתי. אז למשל, אני חושב שזה לא רק אני, הרבה חושבים שהשעון הכי נחשק בעולם הוא בעצם הרולקס דייטונה ריימבו, כן? שהוא כאילו שעון... אגב, ומי שהולך איתו, זה חלק מאפיון של קהל היעד. נכון. אין לו גיל. זה אנשים מיוחדים, שהם לא נותנים לצבע, בוא נגיד, לבלבל את ההחלטה שלהם. כי אתה יודע, מי הולך עם שעון כזה בסוף? מישהו שהוא מאוד מאוד, לא יודע מה המילה בעברית, פלמבוינט, מישהו שהוא נורא צבעוני, מישהו שהוא נורא זה. אני חושב שזה אנשים שלא מפחדים מהחיים. בדיוק. זה מאוד פשוט. מה יגידו עליהם? מותר ליהנות,
תסתכל, אתה יודע, אני חוזר לרפרנסים האלה. לדיור. מטורף. הרי זה העתיק הכי נמכר שלהם היום, וזה מי המאמין? זה חברה, קריסטיאן דיור, הכי קלאסי. זה, אתה הולך לאופרה, יש איזו המלאכה של איזה מלך במונאקו. בדיוק. פתאום בום, מביאים לך משהו לחוב, אתה הולך עם זה וזה בסדר גמור. כן, כי הם מבינים שדי להיות יגוני. כאילו לא בושה ליהנות, לא בושה להיות צבעוני, מותר ללכת יחף. מותר ליהנות מהכסף שלך דרך אגב. גם נכון, צריך להגיד את זה. אתה מרוויח, אתה עובד קשה, בוא תהנה ממנו, אל תתבייש. לך לבריכה שנייה, מה קרה? בדיוק, מה, תלבש את החלוק הזה שהזמנת מפרפש, הוא לא יותר מדי. זה מדהים לראות כמה שזה יצא קרוב, כמה שתכננו את הקוקטייל בבית קפה הפרטי. עבודת המיתוג, יש בתוכה את הניימינג, את השיום, ויש בתוכה את העיצוב של הלוגו, ויש בתוכה את הגרפיקה, אבל האתגר האמיתי בלמתג הוא לדמיין איך זה יהיה שם. וכשאתה רואה את זה, זה כמו מכונת זמן, כן? זה מכונת זמן עם רב-מימדית, כן? אתה עוצם את העיניים, המוח שלך והמוח של הצוות שלך לוקחים אותך לפרויקט, נותנים לך מצלמה, אתה מצלם אותו, ואז אומרים לך, אוקיי, תחזור עכשיו ליזם, ותראה את התמונות שאנחנו לקחנו אותך, הראינו לך, ועכשיו אתה חוזר לשם, ואתה מראה את התמונות. וזה מיתוג, אתה מבין? אתה מראה לו מה הוא הולך לעשות. אריאל, כשאנחנו ראינו את התחתית הזאת, עם הער הקטנה הזאת, זה מה שעשה את זה. אתה מבין שאני את הבקבוק הזה, דמיין אותו בלילה. אני היום לא חותם חוזה בלי הפארקר ההיסטרי הזה, או בלי הנר, ואני אומר לך שכל דבר שאנחנו רואים פה אנחנו נעשה, ותכף אנחנו נדבר קצת על נועה, אני רוצה להפתיע אותך. יאללה. ואני אגיד לך ככה, אתה זוכר את השקף האחרון הזה, זה היה שקף שכאילו אמרנו, נראה אותו, לא נראה אותו, יאללה, בוא נלך על זה. אז אני אגיד לך משהו, זה לא עוזב אותי. לא עוזב אותי מותג אופנה, למה? כי ריינבו הוא מותג אופנה, אתה הרי יכול ללבוש קצת את הדבר הזה שאתה גר בו. עכשיו אני אראה לך משהו, תסתכל. אנחנו עובדים ועומלים במיטב המוחות, תסתכל, אנחנו כבר שם, תסתכל. אתה יודע מה, אולי תלך את האף טיפוס, תראה כאן, יש ליב דה ריינבו, בד מגבת שאפשר לצאת ממנו גם בבריכה, אבל אפשר להמשיך איתו את היום קצת, אתה יודע שיש לנו פה ביזנס סנטר כזה ובית קפה, משמש רגע את הסחורה. בוא'נה, גם הבד הוא ריינבו. עכשיו אני אומר לך, אתה יודע שהיה לנו איזשהו, שמע איזה רילקס הבד הזה. תסתכל את ההר הזה, אני אגיד לך רגע משהו, אני כאילו חשבתי באיזשהו שלב. תחיה את הקשת. זה לגבי זה. עכשיו אנחנו לעולם אחר, יש לנו מותג, אנחנו יודעים את הכל, תכננים את הפרויקט, day in a life, שחינו בבריכה, ראינו את השקיעה, עשינו פגישה, שתינו קפה, הלכנו ללאונג', הכל יש לנו כבר. עכשיו צריך לפרסם את הדבר הזה. אני רוצה להתחיל מההתחלה, הרי צריך לתת פה קרדיט. למישהו מגיע קרדיט, וזה לא אני ולא אתה. אז בוא נגיד את האמת פעם אחת, וגם נעשה איזה און קאמרה. אנחנו כאילו קריאטיביים והכל, נכון? ועשית פה עבודה, ואני מאוד שמח וגאה. אבל יש פה חיית טרף. חיית טרף, איך אתה קורא לו? אולי לא נגיד את זה. אני רק אגיד ככה. ברקודה. ברקודה. ברק רוזן, האיש והאגדה, קורא לנו, ואומר, אתם לא מאמינים, מי נמצא אצלי עכשיו בחדר? נועה קירל, וההורים שלה. ואנחנו יושבים כאן, ולא תאמינו למה הם באו. הם רוצים לקנות דירה. ואני אמרתי להם, יש לכם דירה, ויש לכם גם קמפיין, לא רק דירה. כי אם יש משהו שהפרויקט הזה מסמל, זה את הסקסס עם החריצות, ואת הצבעוניות עם הרצינות, ואת הכישרון יחד עם העסקים. רגע לפני האירוויזיון, אנחנו כבר עם קמפיין גמור, שאנחנו מחפשים זה לצלם, והוא זורק עלינו את המתנה הענקית הזאת שקוראים לה נועה. 3 ימים לפני הצילומים. מטורף. אין כמוה בעולם. אתה מבין שיש לך איזה בינגו כזה, כנראה שאין לנו את זה פה, אנחנו נשתול כזה עכשיו, בעריכה נעשה איזה קסם, הנה הוא מופיע לך עכשיו מול העיניים. אתה יודע מה, אני אגיד לך יותר מזה, יכול להיות שאנחנו גם, יש טכנולוגיה כזאת, אריאל, אתה לא מאמין שיכולה גם להראות את הסרט תוך כדי? כן. אז אנחנו נראה קצת את נועה. איזה קל זה היה. ממש. איזה דבר זה, איך זה התלבש בול לתוך הסרט הזה? אני אגיד לך משהו, שגם כשעשינו את זה תוך כדי, חוץ מזה שאני חושב שנועה היא תופעה, היא כל כך חמודה, מיוחדת, חרוצה ורצינית, וגם המשפחה שלה, ואני חושב שפורסם כבר, שקנו דירה, והם כולם עוברים לגור כאן, וכשאנחנו עשינו בתוך הריזורט, יש כאן, תסתכל פינה, שאנחנו לא ידענו את זה אפילו, עשינו כאן בחדר כושר,
יש כאן נקודה אחת, שהוא חדר אימונים פרטי, כן. ליד הפילאטיס מכשירים. ואמרנו, אנחנו לא יודעים איזה היי פרופיל יבוא לגור, וכאלה אנשים שאולי יצלמו אותם פפרצי, או סתם אנשים שהם מעוניינים להתאמן in the privacy of their own house, ועשינו חדר אימונים פרטי. ואני אומר לך, זה כל כך התלבש הדבר הזה, וכל כך בבול במתחם של הכושר, ואחר כך לבית קפה הזה, שאולי לאף אחד אסור להיכנס, כאילו, הכל יסתדר לנו. אתה יודע שיש בית קפה פרטי בפרויקט הזה, שהוא נותן שירות בתשלום, הקפה לא כלול בוועד הבית, אבל אפשר לקבל שולחן כל פעם, כמו שעשו הקלאבים הגדולים בעולם, שאנחנו יודעים שאתה נכנס רק אם אתה ממבר, פה הממברשיפ היא הבית שאתה גר בו, זה לא סתם אקסקלוסיב. לא, ככה אנחנו גם תכננו את זה ברמה המוצרית, אמרנו שאנחנו רוצים באמת להביא את הממברס קלאב לתוך הפרויקט מגורים שלנו. דרך אגב, אני אספר לך שאנחנו הראינו לנועה ואימא שלה, אני מסביר להם על הסיפור של הפילאטיס, והיא אומרת, אני לא מאמינה, זה מה שרציתי, זה היה כאילו, אבל אני אגיד לך מה קרה לי הזוי מאז, זה קורה עוד פעם ועוד פעם, כאילו באיזשהו קטע הזוי, אפילו, אתה יודע, שאנחנו אומרים פה, if you build it, they will come, ואני חייב להגיד שאנחנו מדברים פה והכל, אבל החברה הזאת ב-DNA, וברק ואסי, ביום שהם יסדו אותה, אם זה לא מעניין, זה לא מעניין, אם זה לא better and different, אין לזה שום משקל, וזה פשוט עובד כל פעם, ואני אגיד לך משהו, פעם חשבתי שאנחנו צריכים להסתיר את זה מיזמים אחרים, עזוב אותך, מה אנחנו מדברים בכלל פה, on קאמרה, איך עובד התהליך, אי אפשר לשחזר את זה. למה? שישחזרו, אני אגיד לך, אתה רוצה לשמוע קטע? אני אומר לך שכל היזמים בישראל, ינסו להתעלות על כל מה שאחד והשני עושים, אתה תקבל פה מדינה אחרת. אתה רואה שהאדריכלות, דרך אגב, במדינת ישראל. פעם אנחנו היינו הראשונים שממדגים בניינים. אתה זוכר, אנחנו קוראים, הרחוב לא רלוונטי. איזה רחוב זה? אתה יודע, נראה לי עד היום אתה לא יודע איזה רחוב זה. אז אני אומר לך, יש פה רחוב גם, אבל זה לא מעניין, נכון? כי אנחנו גרים בריינבואו. כי יש לנו מחזיק מפתחות כזה, מעניין אם יהיה מחזיק מפתחות בעתיד. לא יהיה מחזיק מפתחות. אתה עם המצח תפתח, עם טבעת מצח. בקיצור, עם הקרנית של העין. חד משמעית, שאתה תולש את העין הדיגיטלית שלך בכלל. בקיצור, אני אומר שאני חושב שהתחרות שנמצאת בשוק היא לטובתנו, ואני חושב שזה דבר אדיר בשבילנו, ואני מברך על זה, אז לא אכפת לי שמגלים את הסודות שלנו, אריאל. תגיד לי רגע, איך מתעלים על מותג כזה? כל מי שפה אני אדבר איתו איך מתעלים, כאילו, what's next, כאילו, מה נעשה פעם הבאה, אריאל? תראה, זה נורא תלוי במוצר. אני חושב שהטיב של משהו נבחן לפי הדיוק של המוצר עצמו. ואני חושב שפה פשוט היה לנו פיצוח טוב, אנחנו רואים את זה במחירות, אנחנו רואים את זה בהתלהבות של האנשים, אנחנו רואים את זה בכמיהה שלהם. אני אגיד לך עוד משהו. ועוד ועוד. אני אספר לך משהו. אנחנו רואים את זה בזה שאני חושב שגם גופים עירוניים, ממשלתיים, תכננים, מדברים על הריביירה. כן. פתאום הבינו שהם תכננו ריביירה, וזה באמת לא אנחנו, זה הטאבה, ואנחנו רואים את המתחרים שלנו, מדברים על הריביירה, ופתאום אתה רואה את הריזורט ליבינג הזה מופיע בכל מיני מקומות, ואני אומר לך, אהלן. אנחנו מזמינים את התחרות הזאת. לא, אתה משפיע ממש על דיסטריקט שלם. כאילו, כל האזור הזה של שדה דוב, הוא היה בעצם סימן שאלה גדול. אנשים רק זכרו את המנחת מטוסים שם, את הטיסות לאילת, ופתאום הפכנו את זה למיימי. אני אגיד לך משהו מטורף גם בעניין הזה. יש תושבי חוץ, שזה סוגיה שמדברים עליה המון. הרמת, יש לנו פה גם לקוחות ממיימי וגם ממקומות אחרים בעולם, הם כאילו אומרים, זה המשפט. אני לא יודע איך עושים עם מבטא אמריקאי. בדיוק. אבל אני אומר לך, אתה, כאילו, איפה המגבת? כאילו, הקסקט שאני... לא, אנחנו נגענו בנרב חבל על הזמן. אני חושב שזה באמת, וכיף שיש לנו צוות כזה גדול לשנינו, שאנחנו מסוגלים לדבר על פרויקט כזה. אריאל, אתה לא יודע איזה כיף היה לי, אני אגיד לך את האמת, בא לי להמשיך, אם אפשר לסגור את המצלמות, אני ואתה, לתוך השקיעה פה עם הדמדומים. תודה, אני גאה. יש בעיה פה של, כאילו, אני רוצה לתת לך חיבוק מרוב שאני אוהב אותך, אז אני רק אעשה לך כיף כזה. אין כמוך, וגם שירו את היד השרירית המשגעת הזאת פה. תודה רבה. תודה.